הכנה לשינה. אין לאדם לבקש מהשם שיקרב אותו אליו, כי זו חוצפה מצד האדם. כי במה הוא יותר חשוב מאחרים? מה שאין כן, כשהוא מתפלל על הכלל שהיא המלכות הנקראת כנסת ישראל, הכלל של הנשמות, ששכינתה באפרה, ואז מתפלל שהיא תעלה, היינו שהשם יאיר בה את חשכתה, ממילא כל ישראל יעלו בדרגה, וגם האדם המבקש שהוא גם כן בתוך הכלל. רבש ג' חורבן דקדושה.